שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על נושא קצת כואב. כולם שונאים אותנו. שונאים אותנו מבפנים, שונאים אותנו מבחוץ. העם היהודי זה עם שרדפו אותו כל ההיסטוריה. ואנחנו רוצים לעמוד על כך. תחשבו שנייה אחת, מה היה קורה אם אנחנו לא היינו משדרים הרס? לא היינו משדרים מוות, לא היינו משדרים חורבן. בצבא, כדורי הרדמה. במשטרה, לא לוקחים אפילו כלי נשק. רק כדורי הרדמה. לא מוכנים שיהיה לנו פוטנציאל להרוג. אנחנו לא מאיימים במוות. אין לנו את זה. אנחנו מלמדים חיים. כיף לחיות בשלום. כיף לחיות בהרמוניה. היינו אומה אקולוגית. אומה שדואגת לסביבה, לטבע. לא היינו משחיתים עצים לנייר טואלט ולנגרות ולפחמים. לא היינו משחיתים את הטבע, לא היינו רוצחים חיות, מיליארדי חיות, זה פשוט לא נתפס את השכל, שיש להם רצון לחיות, יש להם מערכת רגשות, מתנהגים אליהם כאילו הם מוצר דומם, לא נתפס את השכל. אם אנחנו היינו מפסיקים להיות בקור רוח ובאנוכיות ובחוסר התחשבות משווע, להיות אקולוגים, להיות בסביבה טובה ונקייה, סביבה מתחשבת שלא צריך לפחד בה מגנבים, לא צריך לפחד בה מרוצחים. אין, פשוט אין את זה. באומה שלנו לא יהיה את זה. אם אנחנו נהיה ככה, אנחנו נשדר אהבה. אנחנו נשדר שלמות. אף אחד לא ישנא אותנו. אבל ברגע שאנחנו מאיימים, אתה תתנהג ככה, נזרוק עליך פצצה. המנהיג של החיזבאללה, נזרוק עליו טיל. נפוצץ להם בניינים. נרצח אותם. נהרוג אותם. מה אתה אומר? אתה תעשה ככה, אנחנו נבוא לך עם כלי נשק יותר חזק. ועם כלי נשק יותר חזק, כלי נשק יותר חזק. זה מלחמה. מלחמה מתמדת. אם אנחנו רוצים לנצח את המלחמות, אנחנו צריכים לבטל אותה מעצמנו קודם כל. שאנחנו לא יוצרים מלחמות. אני לא מוכן להילחם באף אחד, לא מוכן לרצוח, לא מוכן להשחית. במטבחים רק אוכל טבעוני, במטבחים של הצבא, במטבחים של המשטרה, במטבחים של הבתי חולים, רק אוכל טבעוני, פירותני. חוק, אם היו מוציאים חוק, אסור למכור בשר, ביצים וחלב בחנויות. אתה יודע מה זה? אם אנחנו היינו משדרים בכל הכלי תקשורת, המשטרה שלנו אין להם רובים שהורגים, רק כדורי הרדמה. בצבא רק כדורי הרדמה. אנחנו לא רוצחים אף אחד, אנחנו אומה של שלום. שלמות כזאת, אף אחד לא ישנא אותך. אם אנחנו היינו משדרים, אנחנו הגיוניים, לומדים מחוקי טבע, חוקים שפועלים עכשיו, ואנחנו לומדים מהם לחיות נכון. אנחנו לא ממציאים מצוות לנענע לולב כמו איזה משהו חסר תכלית, לקחת לולב, לכרות אותו, הוא מתייבש. השחקת עכשיו איבר של עץ. הדף. הערבה, השחת את העץ, ולהגיד זה אלוהים רוצה את זה חסב שלו. אם היינו מפסיקים לעשות פעולות של השחתה, ולהגיד אלוהים אלוהים כל הזמן בפועל לעשות הפך מרצונו, זה לא דרך. אבל אם אנחנו נתחיל להיות הגיוניים, ללמוד מעובדות, מה מועיל באמת, מה טוב באמת, מה מצווה אמיתית, לאכול נכון, אנחנו מצווים לאכול. אם לא אני אהיה רעב, ומה לאכול? לאכול פירות, לאכול תירס, שיהיה גם חלבוני. אלו דברים של שלמות. בן אדם שהוא שלם, אף אחד לא שונא אותו. אם אנחנו היינו מקרינים אכפתיות כלפי כולם, כלפי בני אדם, כלפי חיות, כלפי צמחים, היה שורר שלום בינינו לבין האומות. כולם היו לומדים איתנו, היו באים לפה, רואים חיים ברמת חיים גבוהה. אם המדינה לא הייתה לוקחת מיסים, ככל שאתה מרוויח יותר, לוקחים לך יותר אחוזים. 30%, 40%, 50% מהרווחים שלך לוקחים לך, למה מי מת? אם המדינה הייתה מתחשבת, אם אנחנו היינו מתחשבים, כולם היו רוצים להיות כמונו. אף אחד לא היה שונא אותנו. קחו את זה לחשבון, ונתראה בפעם הבאה. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון, כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!